נמסטה, אני נסטיה, ויאללה, בואו נתרגל יוגה. בואו רגע נשב, נעצום את העיניים, נתחיל לנשום. אולי ככה נסרוק את הגוף שלנו מלמעלה עד למטה. נבדוק מה עכשיו קורה בתוכנו. אולי נעצור את המחשבות מה היה לפני זה, כי זה כרגע לא משנה. אנחנו עכשיו פה על המזרן, וזה הכי חשוב. בואו ניקח שנייה של השקט. בואו ניקח שאיפה דרך האף, וממש נוציא דרך הפה את הכל. ועוד פעם. ובואו בעדינות נפתח את העיניים, נחייך, נשב במעגן על העקבים, נפרוץ את הידיים בצדדים, האצבעות בקקטוס פרוסות היטב, וניקח שאיפה, נביא את הידיים לאחור, נפתח את בית החזה, ונשיפה נעגל את הגף, מרפקים אחד לשני, סנטר אל החזה, ועוד פעם שאיפה, נפתח את בית החזה, תבדקו שאין לכם אי נעימות בגף התחתון. נשיפה, מרפקים אחד לשני, ועוד פעם שאיפה, נפתח את כל הבית החזה, נשיפה, נעגל את הגף, נביא את הידיים מאחורי הגף, נסגור במנעול ונפתח את הבית החזה כאילו מישהו מושך אותנו בידיים מאחורינו. ניקח פה שאיפה, ועם הנשיפה נתחיל להביא את המצח אל המזרן, נביא את הקדימה את הידיים, גם פה כאילו מישהו מושך אותנו מלמעלה בידיים, ובעדינות נתחיל לשחרר את המנעול, נביא את הידיים מצדי הראש, יד שמאל אל האימה, יד ימין אל כף היד, ונתחיל לעבור לתנוחת השש. נרים את הרגל ימין כמו שהיא ונתחיל לסובב כלפי חוץ. תשתדלו פה לא לקרוץ על הרגל השמאל, להחזיק איזון, ונחליף סיבובים כלפי פנים. נחמם את הירך ונעצור באמצע, ניישר את הרגל ימין, פלקס ברגל, נחזיק, נכניס את הבטן פנימה, ואולי נרים רגל עוד יותר למעלה. נשאר פה ל3, 2, 1, ובעדינות נשים את הרגל אל הרצפה כמו שהיא, ונתחיל לגלוש עם הידיים קדימה, ידיים אל האצבעות, ונביא מצח או סנטר אל המזרן או בית החזה, ונשאר פה, נרגיש את המתיחה בירך הפנימי, בית השכם מתארחים, ונתחיל עם הידיים לחזור בחזרה. נרים את הרגל ימין לאחור ונרים את הרגל שמאל, נחזיק פה רגע בלנס, ניקח שאיפה, ועם הנשיפה נביא מרפק אל הברך, ושוב פעם שאיפה, נאשר, נשיפה ברך אל המרפק, ועוד פעם נאשר ונעגל ונאשר, נביא את היד אל המזרן ורגל בין הכפות הרגליים, שאיפה יד שמאל עולה מעלה, ונשיפה פיתול לימין. אפשר להישאר בפיתול פה, או שאם אנחנו מרגישים שיכולים להעמיק אז אפשר לגלוש עם היד אל
המזרן, המרפק עובר את בית השחי, ואז מביאים את הידיים בנמסטה באמצע של הבית חזה, מבט מעלה ונשאר פה ל3, 2, 1. נביא את היד שמאל אל המזרן, את הרגל ימין נתחיל מסובב רבע סיבוב מחוץ למזרן, רגל ימין מתיישרת ואנחנו בפלנק אל הברך. נביא את היד קדימה ונמתח את הצד הימין, ובזכות המותן נבוא אל הצד השני, ומתיחה של הצד השמאל, נרגיש איך הוא מתארך, ומפה נחזור אל הפלנק. ניקח פה שאיפה, נשיפה צ'אטורנגה, שאיפה כלב מביט מעלה ונשיפה כלב מביט מטה. כלב הראשון שלנו להיום. אולי אנחנו כן נרצה להביא לתנועה ונכופף את הברכיים. אולי נרצה להביא תנועה באגן ונעשה שמיניות. ועם השאיפה רגל ימין צד רחב קדימה, עולים ידיים מעלה ומתיישבים, ואנחנו בווירבהדראסנה 2. מפה נסובב אצבעות של רגל שמאל כלפי חוץ, נפרוס ידיים אל הצדדים, ואנחנו בווירבהדראסנה 2. אנחנו רוצים שהברך יהיה מעל ההיקף, רגל אחורית דוחף את הרצפה, ועם השאיפה נאשר את הרגל ימין, פלקס באצבעות, ונשיפה נתיישב שוב פעם, ועוד פעם מתיישרים את הרגל ימין, שאיפה, נשיפה, חוזרים לווירבהדראסנה, ופעם האחרונה מיישרים את הרגל ימין, ממש רוצים להגיע אל השמיים, נשיפה, מתיישבים. מפה אנחנו רוצים ליישר את הרגל ולכופף את הרגל שמאל, ואולי עם היד להגיע אל כף הרגל, או לתפוס את הבוהן ונמתח את הירך הפנימי. ומפה נביא את המשקל אל הרגל שמאל וממש נתיישב לסקנדינסנה. ככה כמו שאנחנו נמוך, אנחנו נרצה להביא משקל אל הרגל ימין, ונתחיל בעדינות להתיישב. נביא את הרגל ימין לפנינו ונפרוס אותה בתנוחת העץ. רגל שמאל רוצה להגיע אל כף הרגל, רגל ימין מלטפת את הירך, ופותחים את בית החזה, הכתף הימין רוצה להגיע לאחור, המבט כלפי מעלה, או אפשר לאשר אל הרגל שמאל. נשאר פה ל5, 4, 3, 2, 1. נתחיל להישחרר ונביא את הרגליים לפנינו, אנחנו בנבסנה, ידיים עובדות, בטן מכניסים פנימה, ומפה אנחנו רוצים לבוא אל המזרן רק בגף התחתון, ושוב פעם נעלה. ועוד פעם בעדינות נביא את הגף התחתון ונעלה, ובואו פעם האחרונה ניישר את הרגליים, נרד מטה ונעלה. נשים את הרגל ימין מעל השמאל, נניח אותם אל המזרן ונביא משקל קדימה. רגל שמאל אל המזרן, רגל ימין עולה מעלה. אפשר עדיין פה להישאר עם הברכיים כפופות, ובעדינות להתחיל לאשר עד המתיחה באמסטרינג. ונביא את היד אל המזרן ונתחיל לאשר את הרגל ימין לאחור
ברך שמאל עדיין יכולה להיות כפופה, אנחנו לא פותחים פה אגן, זה אומר שהרגל לא יכולה לעלות יותר מדי גבוה, ואולי אנחנו כן נוכל לנתק את הידיים ונעבור לווירבדרסנה 3. מפה בעדינות, בשליטה, אנחנו נרצה להביא את הרגל ימין לפנינו, נחבק אותה ונביא אותה עוד יותר אל הבית החזה, נעשה בפוינט ברגל ואולי נביא את הידיים מעלה. בואו רגע נאשר את הרגל ונכופף בחזרה, ועוד פעם נאשר, נכופף, ובואו נאשר רגל ונחזיק אותה פה גבוהה, אני יודעת ששורף, ובעדינות נשלח אותה לאחור, אנחנו ב-I-lunge, ומפה נתחיל לסובב את כף הרגל, וככה כמו סיבוב, כמו גלגל, להסתובב לקדמת המזרן, נשים את היד שמאל ליד הרגל ימין, וזרוע ימין נשלח למעלה, נשאר פה ל3, 2, 1, נביא יד אל המזרן, רגל נשלח לאחור, ונראית לצ'טורנגה, אפשר על הברכיים, שאיפה אורדה מוקה, ונשיפה ארדה מוקה שוואנסנה. בואו ניקח פה נשימות טובות, הכלב מרגיש כבר יותר טוב. בכלב אנחנו כן רוצים לסובב בית השכם אחד על השנייה, אנחנו לא רוצים להקשיט אלא להפך, אפילו אולי לעגל את הגב, ובעדינות נתחיל להוריד ברכיים אל המזרן ונוריד את האימה של יד ימין אל המזרן, כף של רגל שמאל אל המזרן, ונרים רגל שמאל כמו שהיא ונתחיל להסתובב כלפי חוץ. שוב פעם, אנחנו לא רוצים לקרוס פה, משתדלים להחזיק בלנס, ובואו לסובב כלפי פנים, נכניס את הבטן פנימה, נעצור באמצע ונאשר את הרגל הצידה, נחזיק אותה פה, אולי אפילו נרים אותה עוד יותר גבוה, נשאר פה ל3, 2, 1, ונתחיל בעדינות להוריד את הרגל כמו שהיא אל הקרקע, ונגלוש עם הידיים ואצבעות כלפי קדימה. נביא שוב פעם את המצח או את הסנטר או את הבית החזה אל המזרן, ונשאר פה ל3, 2, 1, נתחיל להביא את הידיים אל המזרן, נאשר את הרגל שמאל ויד ימין, נתפוס רגע בלנס ונעגל את הגב, נביא מרפק אל הברך, שאיפה נאשר, נשיפה מרפק אל הברך, ועוד פעם מאשרים, ושוב פעם מרפק אל הברך, נביא את היד אל המזרן ונביא את הרגל בין האצבעות, שאיפה מתרוממים ויד ימין עולה מעלה, נשיפה פיתול לצד השמאל, הכתף השמאלית הולכת לאחור, המבט מעל הכתף, אפשר להישאר בפיתול פה או לגלוש עם היד ימין למטה, נביא את הידיים בנמסטה באמצע של בית החזה, המבט מעלה, או אם יש אי נעימות בצוואר אפשר לסובב אל הבוין, נביא את הרגל ימין אל המזרן, רגל ימין יסובב רבע סיבוב, ונעבור לפלנק אל הברך, יד שמאל הולכת מעל הראש, אנחנו מותחים את הצד השמאל, ובזכות המותן, שרירי הבטן, מחליפים את הצד, ושוב פעם מותחים פה את הצד הימין,
ואנחנו חוזרים לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה כלב מביט מעלה, נשיפה כלב מביט מטה, שאיפה רגל שמאל בין הידיים, ואנחנו עולים עם הידיים מעלה ומתיישבים. אנחנו מסובבים את האצבעות של רגל ימין כלפי חוץ, ידיים פורסים לצדדים. אפשר להתיישב שוב פעם יותר מטה, לבדוק שברך מעל ההיקף, ועם השאיפה אנחנו מאשרים את הרגל שמאל, פלקס בידיים, נשיפה מתיישבים לווירה 2, שאיפה אנחנו עולים מעלה, נשיפה מתיישבים, שאיפה עולים מעלה, ומפה מכופפים את הרגל ימין ורוצים לתפוס את כף הרגל שמאל או בוינט, מרגישים מתיחה בירך הפנימי ומתחילים להתיישב אל הרגל ימין בסקנדינסנה. ככה כמו שאנחנו נמוך אנחנו רוצים לבוא אל הרגל שמאל, ובעדינות מתיישבים, מביאים רגל שמאל ככה פרוסה הצידה, קדימה, פלקס ברגל ימין ותופסים עם הכף היד את הרגל, יד השמאל מלטפת ככה את הגף ואת הירך, הכתף השמאל רוצה ללכת לאחור, המבט כלפי מעלה או אל הרגל ימין, ונשארים פה ל5, 4, 3, 2, 1, משחררים. אנחנו שוב פעם נכנסים לנבסנה. אפשר להישאר פה או שאולי לנסות ליישר את הרגליים, ומפה אנחנו יורדים נמוך וחוזרים. ושוב פעם בשליטה יורדים וחוזרים, ועוד פעם אחת יורדים וחוזרים. רגל שמאל מעל רגל ימין, מניחים אותם אל המזרן ומעבירים משקל קדימה. יד ימין אל המזרן ויד שמאל עולה מעלה. נשאר פה ל3, 2, 1, יד חוזרת אל המזרן ורגל שמאל מתיישרת לאחור, מזכירה האגן סגור, אפשר עדיין לכופף את הברך ימין או לאשר אותה ולנסות לנתק את הידיים, ואנחנו בווירה בדרסנה 3, פלקס ברגל שמאל, ומפה בשליטה אנחנו מביאים את הברך אל בית החזה, מחבקים את הרגל, פוינט ברגל ומעלים את הידיים מעלה. מפה אנחנו מיישרים את הרגל, מכופפים אותה בחזרה, מיישרים, מכופפים, מיישרים, מכופפים, ועוד פעם מיישרים ומחזיקים כמה שיותר גבוה. אנחנו רוצים להביא אפילו משקל קדימה ולא לעשן לאחור, ובעדינות צד רחב, רגל שמאל לאחור. מפה אנחנו עושים כזה סיבוב, יד שמאל ליד הרגל, יד ימין ליד רגל שמאל, ויד שמאל עולה מעלה. נשארים פה ל3, 2, 1, יד שמאל אל המזרן ורגל קדמית הולכת לאחור. אנחנו בפלנק, ניקח פה שאיפה ובנשיפה נרד אל צ'טורנגה. שאיפה כלב מביט מעלה ונשיפה כלב מביט מטה. קח פה
נשימות טובות, שאיפה דרך האף, ואולי נוציא את כל האוויר דרך הפה. ובעדינות נתחיל להביא את הברכיים אל המזרן, ולהתיישב ונשקף. אם יש לכם קליפס או גולגול, בואו נפרוס רגע, נוריד אותו, ואנחנו מתכוננים לשוואסנה. אפשר רגע, אם אתם מרגישים שאתם צריכים עוד איזושהי תנועה, אולי להביא ברכיים אל החזה ולהתגלגל לצד לצד, או לעשות פיתולים, הכל אפשרי, זה הזמן שלכם, תרגישו את הגוף. אנחנו נפרוס את עצמנו בתנוחה נוחה, אני מעדיפה שיהיה פתח בין בית השכם ולצדדים, ככה בין הידיים לבית השכם, ובואו נעצום עיניים, אפשר לשים איזושהי כרית, מגבת, מה שיש לכם, ואנחנו בשוואסנה. בואו רגע נחזיר את התנועה באצבעות של הידיים והרגליים. אם בא לכם אפשר לקחת מתיחה של הבוקר, למתוח קצת את הגוף, ואולי היום נסתובב לאיזשהו צד שבא לנו, אולי בתנוחה טובה, ונחבק את עצמנו. אנחנו עדיין עם העיניים עצומות. מתי פעם האחרונה חיבקתם את עצמכם? וכשאנחנו מוכנים, בעזרת היד עליונה, נתחיל להתרומם, העיניים עדיין עצומות, ונתיישב בתנוחה נוחה. נשתדל להחזיק גב זקוף, ידיים בנמסטה אל הלב, קצת נוריד את הסנטר, ובואו רגע נהיה בהודיה, אפילו על משהו אחד שקרה לנו היום. אני בהודיה על יוגה, עליכם, נמסטה. נתראה בתרגול הבא.